Non, allez, on dit non pour le matin, je peux t'attendre pour que tu me vois. איפה פתחת? לא הרגשתי את השאלה, אם לא הייתי עושה להם זה, אני יודע, אבל... לי, 621 גם קודם, 321. מה, יש לי גם לכם? אה! הוא הזיק נשק, אחי! 3, 2, 4. קיבל, קיבל שוק בחזה, קיבל שוק בחזה, איתי. הוא נוכל סקאדר, אמר. מת, מת. אה, לא פרקתי בו לך, לא יודעים אם הוא מת. איפה? מאחורי? איפה? מאחורי, מאחורי. יש סיכוי שהוא מת, אני לא יודע. לא, הוא לא מת. פגעתי בו, פגעתי בו פעמיים. מת, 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 מת. אני רואה את החבר שלו, אני רואה את החבר שלו. קיבל שעות, קיבל שעות. פגעתי בו, פגעתי בו. פגעתי באחד, מישהו פגע בי. קיבל, קיבל, קיבל. קיבל עשר, אני מדבר טוב, קיבל עשר.